אנחנו הולכים לבחון את הזוגיות שלכם. בכל זאת, אתם מועמדים לזוג השנה, והמשחק הזה שאתם הולכים לשחק, הילדים בבית מכירים אותו כהתעמלות אמנותית. אנחנו בכל פעם נגריל תמונה עם מצב שאתם צריכים כמובן לחכות באמצעות החישוקים שרוני מחזיקה. אני אדגים רגע יחד עם טל, לדוגמה, רוני, תדגים לי משהו נחמד. אף לכתף. מעולה. מצוין, יום. אבל אל תחשבו שזה פשוט, כי זה הולך ומסתבך. ברור. בואו נראה. אוקיי. ונראה מהי הצורה הראשונה והתמונה הראשונה, תקוו שזה יהיה קלי קלות. הנה דנה ועודד, שהם זוג השנה שלנו כאן. שלנו, בערוץ. בוא נראה. אוקיי, אף לראש, כל מסגרת, אף לראש. עכשיו לא לזוז, לא לזוז, כי עכשיו זה הולך ומסתבך באמת. עוד תמונה אחת, ליישמים ביותר. עוד תמונה. הזוגיות שלכם כאן במבחן, עד כמה אתם מחוברים? אבל אני לא רואה את התמונה, תעבירי שם. אוקיי, רגע, אני אגיד לכם. מה יש? אוקיי, שפתיים לקטף. בהצלחה. הנה, את. בהצלחה. אוקיי, עוד הם על החולצה. אתם רואים, יש דברים שאפילו לא עשיתם בעונה החדשה של האליפים. בואו נמשיך. יאללה, עוד. ממשיכים. עוד תמונה אחת, בואו נגלגל אותה, ונראה על מה זה יעצר. בואו נראה אם אתם... אז מה נשמע? אתם נושמים, אתם בסדר? אני בסדר, קצת ברכיים, כן. עוד מבואי! יד לברך. אוקיי, הנה יסמין לוקחת יד לברך. זה ברך? כן, זו הברך, זו הברך. אוקיי, מעלה קצת למעלה. יופי. חבר'ה, אתם רוצים שניתן להם עוד תמונה? בואו נסבך את כל העניין הזה. בואו נגריל עוד תמונה, קדימו. אני בוחר לכם בזוג השנה אחרי התמונה הזאת. כן? אתם זוג השנה שלי. מה זה? אין לנו עוד ראש. סליחה, אין לנו עוד ראש, אנחנו רוצים עוד תמונה. אין לכם עוד ראש. אין לנו עוד ראש. אז בואו נגריל עוד תמונה אחת. עוד תמונה, אפשר להגריל עוד תמונה, לסבך אותם לגמרי. הם מסרבים ליפול. עוד תמונה. אני לא יודעת מה לומר. זה יפה נורא. אתם זה גם זוג תחרותי, אז... אנחנו ממש בעניין. ולהיות איזה שיפור. הופה! אוקיי. מרפק למרפק. בבקשה, רוני. אני אעזור להם. תעזרי להם, בכל זאת. חברים!